אז שנייה לפני שמתחיל הסרטון, אני רוצה להזכיר לכם להיכנס להגרלת הקיץ של אוטופיה, כי זאת הגרלה פשוט מטורפת עם פרסים ממש ממש מגניבים, וכמובן שלהירשם לערוץ, כי המטרה שלנו זה להגיע ל-10,000 רשומים עד סוף השנה. ואל תשכחו לתת לייק לסרטון של היום, כי מחכה לכם פרק ממש ממש מגניב. חשבתי על הדרך הכי טובה להגן על כולם, או לפחות על עצמי. אז כן, בחזרה לסרטון. אז מה קורה אנשים? כאן אדיר, והיום אנחנו בסרטון חדש. אז טוב, תתעלמו ממה שקורה שם. אני רעב, אני רעב, שנייה, אני צריך לאכול, אני צריך לאכול. אז כן, אנחנו היום בעוד פרק של אוטופיה, הסדרה האהובה עלינו. והיום יש לנו המון המון דברים לעשות וסידורים לעשות, אז תצפו לזה, תצפו לזה. אוקיי, אז אני חייב להתחיל לחשוב על מתי ההתקפה תהיה, כי היא בעצם יכולה להיות בכל רגע נתון, ואנחנו חייבים להתחיל להתכונן אליה, כי אנחנו לא נהיה מוכנים לזה, אנחנו לא נהיה מוכנים לזה בקצב הזה. ואם לא נהיה מוכנים לזה, דברים רעים יכולים לקרות, ואף אחד לא רוצה שיקרו דברים רעים. אני לא יודע מה זה, אבל אני יודע שזה סוג של חדש, אז בוא נסתכל על חנות האלקטרונים של רפל, בוא נסתכל על מה יש פה בפנים. נכון! זה אבירם 2, אבירם 3, אבירם 4, נכון? נכון, מוכרים פה אבירמים. 300 טופיות לאבירם 4, עכשיו אין לי 300 טופיות לבזבז על זה, שזה גם משהו שאני חייב לטפל בזה היום. אבל אבירם 3, 250, אני יכול להרשות לעצמי לקנות, עכשיו, אם דיימונד זה 100, אז אני צריך שני דיימונדס, ומה עוד אני צריך חוץ משני דיימונדס, אני לא זוכר במיוחד את המחירים. 50% הנחה, אני מסתכל שקדש, אבל אני לא יודע כמה כל דבר שווה. אוקיי, אז אנחנו פה, ועכשיו אני ארצה לקחת את השני דיימונדס האלו, ואני אקח גם, אני חושב שכל כזה שווה 10, כן, ואז ניקח שני, ניקח 10 כאלו, כן? אז לקחתי שני דיימונדס ו-10 לפיז, שאני חושב שכל דיימונד שווה ל-100 טופיות וכל לפיז שווה ל-5, אז זה יצא לכם 250, כמו כמה שאני אמור לשלם, אז אני רק אגיע לשם ואני אשלם על זה. אוקיי, אז אנחנו הגענו לחנות האווירמים, עכשיו אני לא בטוח איפה שמים תשלומים, אני פשוט אז אקח את אווירם 3-1, ואשים את זה ככה וככה, שיהיה. עכשיו יש לי את אווירם 3, אני לא יודע מה אני אמין לעשות עם הטלפון הזה, אז אם יש משהו שאני יכול לעשות עם אווירם 3, תכתבו בתגובות, אני לא חושב שאני יכול לעשות איתו שום דבר, חוץ מללכת להביא אותה לאלון ולהראות אותו מול הפנים, אבל אני לא מתכן לעשות את זה עכשיו, כי אני יודע שאווירם 3 זה נושא מאוד רגיש, הוא לא אוהב את זה. אוקיי, אז בפרק הקודם התחלנו לבנות את זה, ואני חושב שאני אבנה פה שנייה ירידה קטנה, אני רוצה טיפה להמשיך את זה, לא משהו מיוחד, כי אני לא יודע, אני מרגיש שההתקפה בקרוב, וזה לא יהיה דרך טובה להגן. זה כבר לא יהיה דרך טובה להגן. אוקיי, אז אני ארצה עכשיו ללכת לתקן את הכלים שלי, אני רק צריך ללכת להביא דיימונדס, ואני אכין שנייה שוול, כי זה הרבה יותר משתלם להכין שוול מאשר לתקן עם דיימונדס, ואני אכין גם אקס, זה גם הרבה יותר משתלם, וגם נעשה ככה, ויש לנו כלים מתוקנים, ישירות מתוקנים, שזה ממש מגניב, ומה עוד? ואני צריך כלים מתוקנים בשביל לבנות את הדבר הבא. עכשיו, כולכם יודעים על המרתף שהיה לי מתחת לבית, אני שנייה אלך לשם. כולכם יודעים על המרתף שנמצא פה, אני טיפה התחלתי לשחרר פה את הדברים והכל, אבל זה עדיין לא אותו מרתף כמו מקודם, ואני צריך דבר ראשון לשנות את כל מה שיש פה. אוקיי, אני צריך לשנות את כל מה שיש פה בשביל לבנות משהו הרבה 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 יותר טוב. אז דקה, אני אעשה משהו את זה. אוקיי, אז אני התחלתי לבנות פה למה שאני אהפוך לבסיס הישרדותי שלי. עכשיו, למה אני עומד לעשות את זה? זה אני רוצה שיהיה לי בסיס מתחת לאדמה, שלמקרה וכולם ימותו, כי אני לא יודע מה עומד לקרות במתקפה, וזה מאוד מאוד מפחיד, לא רק אותי, את כולם. ואנחנו חייבים להיזהר ולנקוט בכל האמצעים בשביל לשרוד. אז אני חושב שהדרך הכי טובה זה יהיה לבנות בסיס תת-קרקעי ענק. אני יכול לקשר את זה לפרויקט האחר שהתחלתי פה, שזה תהיה כניסה בעצם לתוך הבסיס שמה, שזה יכול להיות ממש ממש מגניב, אם זה יהיה עד כדי כך גדול. אבל זה משהו שנעשה בין הפרקים ובפרקים, אז תצפו לזה, כי זה יהיה ענקי. אז אני ארצה להתחיל רק את הבסיס התת-קרקעי הענק שיהיה לנו. עכשיו, מה שכן, אני ארצה להשיג עוד עצים כאלו. Hey.
אוקיי, אז אני חושב שאני התחלתי פה משהו ממש ממש מגניב, שזה כבר שלד די טוב. אני עדיין צריך להתחיל ללכת טיפה יותר לפה, שזה יהיה טיפה יותר מערתי כזה, ולתת לזה יותר צורה, ולהרחיב את זה לחדרים, ולהוסיף דברים בחדרים האלו, ולהרחיב את זה ליותר כיוונים, ולהתחיל לבנות יותר דברים, אבל לדעתי זה אחלה, אחלה, אחלה של שלד. ומפה אני עומד לצאת יציאה לכיוון אזור הבטיחות שלי שכאן, ואני אוכל לחבר ביניהם, ושזו בעצם תהיה יציאה סודית, שאני בעצם, יש לי רעיון כבר, אני יכול לעשות פה אולי דלת רדסטון מסובכת או משהו כזה. אני צריך להתחיל לבדוק, אני צריך לבדוק עיצובים והכל. אז אני אתחיל לבדוק לגבי זה. וכן, אני ארצה להסביר לכם למה לדעתי המערה הזאת היא תהיה הדרך המושלמת שלנו להתכונן למתקפה ולהתגונן ממנה גם, כאילו להיות מוכנים אליה. חוץ מזה שהיא תהיה מאוד מאוד בטוחה, כי היא מתחת לאדמה, גם יהיו בה המון המון חדרים עם כל דבר שנצטרך בערך. חדר תיבות יהיה, חדר עם מים, חדר עם אוכל, יהיה לנו אפילו אזור שנוכל להשיג בו אוכל, וזה יהיה אזור מאוד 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 יעיל ומאוד מאוד חשוב למתקפה. חוץ מזה, אני חושב שכדאי שנתחיל לתכנן איפה יהיה החדר תיבות, כי אני רוצה שהוא יהיה באזור הזה יותר נראה לי. אוי לא, מלא די רייט, אוי לא, אוי לא, צריך לשרוף הכל, צריך לשרוף הכל. אוקיי, אז אני חושב שזה מספיק רחוק, ופה אני אוכל לעשות ירידה אולי לחדר המשך. כן, אני חושב שאם אני אעשה שם ירידה לחדר המשך כזה, זה יכול להיות ממש ממש מגניב, אני אעשה משהו כזה. אני עדיין לא יכול לעשות מעלית עם המים, אבל זה משהו שאני יכול לעשות בעתיד אולי, אני לא יודע. ועכשיו אני חושב שאני אעלה, כי יש לי כמה דברים לעשות למעלה. אז כן, זה היה סרטון היום, אני מאוד מקווה שנהנתם. אם נהנתם, אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק, כי זה מאוד מאוד עוזר לי, וכל לייק עוזר ואני מאוד מעריך את זה. בואו ננסה להגיע ל-1000 לייקים על הסרטון הזה, אם כן זה יהיה פשוט מטורף, ואני מאוד נהנה להסיט סרטונים בזמן האחרון. ודרך אגב, היום בערב לייב, עכשיו לקראת זה שאנחנו מתקרבים ל-10,000, אני החלטתי שאני עומד להעלות כל יום סרטון ולעשות כמעט כל יום לייב. אני עומד להשתדל, אני לא מבטיח כי... אבל כן, אני באמת מאוד מקווה שנהנתם, והיום לייב מאוחר יותר. אז כן, להתראות. Life of my Jake shit, and I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends. I've been slept on like my